עומדים אחרי 36 שעות של לחימה, והייתי אומר שכל היעדים הושגו בהתאם לתוכנית שנקבעה, ואפילו הייתי אומר שהצבא המצרי לפחות בקווים הקדמיים התמוטט. אנחנו עומדים עכשיו בשלב שלפני ניצול ההצלחה. האלוף, איך היית מעריך את ההתנגדות שגילה הצבא המצרי להתקפת הנגד שלנו? כיוון שהצבא המצרי לא הופתע בהתקפה שלנו, הוא יזם את ההתקפה הזו, הוא תקף את היישובים. אני מוכרח לציין שבסופו של דבר הגעתי למסקנה שהחייל המצרי נשאר חייל מצרי כפי שהיה גם לפני 10 שנים. אמנם יש לו ציוד הרבה יותר טוב, יש לו טנקים יותר טובים, יש לו מטוסים יותר טובים, אבל האיש המפעיל, גם מאחורי הטנק וגם מאחורי המטוס וגם החייל הבודד, נשאר אותו מצרי שהכרנו אותו, וזו אולי הסיבה העיקרית שאפשר היה להכריע אותו, למרות העדיפות המספרית שהייתה לו לגבינו. איך היית מעריך את כושר הלחימה שגילו חיילי צה"ל? בצד הקושיים שבהחזקת היחידות משך זמן רב ללא לחימה, היה גם יתרון אחד גדול, והוא פרק זמן ניכר להכנת הגייסות. אימונים, כוננות גבוהה והכרה יותר טובה של הכלים והצוות, וזה נתן את תוצאותיו בקרב. ההישגים היו למעלה מן המצופה, ההתלהבות הייתה גדולה, כולם היו חדורי ההכרה שמוכרחים לשבור את המצב, את מצב הקיפאון שנוצר, ואנשים נתנו את חייהם בשביל להבקיע או בכדי להשיג את המטרה. אני מוכרח לומר שגילויי הגבורה וההיחלצות היו בלתי רגילים, ואמנם תוך זמן קצר הושגו מטרות בהחלט שכל צבא אחר היה גאה במטרות כאלה בזמן כל כך קצר. מנקודת השקפתנו, מבט מן הצד ומתוך סקירה חטופה של גזרות שונות של החזית, לי נדמה שהמערכה כפי שהתהפך הגלגל מאתמול בבוקר ועד הערב עשויה להעמיד בסל אפילו הישגים כבירים ובלתי רגילים כמו מבצע סיני. אני מסכים איתך לגמרי. קודם כל, הפעם פעלנו לבד, ללא עזרה מן החוץ וללא צבאות נוספים אשר התערבו או לחצו לעזרתנו. שנית, עמדנו בפני צבא שהוא לפי דעתי כמעט פי 3 בגודלו מאשר היה בסיני. ושלישית, אין לשכוח שהפעם לא אנחנו היינו יוזמים, וגם בזה יש מגבלה רצינית. כלומר, יתרון ההפתעה לא עמד לצידנו. למרות כל זאת, הצלחנו ליצור כמה הפתעות בשיטה, בזמן ובעיתויים שבין חילות שונים, וההישגים של חיל האוויר בתחילה, ואחר כך הישגי השריון, חיל הרגלים והארטילריה בשלב שני, נתנו את אוספתיהם בזמן מאוד קצר, ו... אני שמח לומר שאחרי 36 שעות חלה התמוטטות כמעט כללית בכל הגזרה הקדמית. שלום כביש, שאלה נוספת. לפני כמה ימים העלו את הסברה שהפעם אם תפרוץ מערכה יהיו העבדות קשות הרבה יותר משאנו רגילים להן במערכות קודמות בגלל אובדנו של עיתון ההפתעה. מה המצב, באיזה מידה אתה יכול לסכם אותו? אחוז העבדות הוא קטן, ואפילו אין לי השוואות לגבי מלחמת סיני. אני מקווה שהאחוז יהיה קטן יותר, כמובן שאין זה מנחם את משפחות החללים והחיילים עצמם שנפגעו, ודאי סובלים מפגיעות כאלה או אחרות, אבל בסך הכל צריך שנדע שזהו קרב אשר בא להבטיח את קיום המדינה, והוא כרוך, הוא כרוך בהקרבה והוא כרוך בקורבנות. למאזינים האזרחים הייתי אומר, צריך שתדעו שמלחמה כזו כרוכה בסבל, גם בערים, גם בעיירות, גם ביישובים אשר הופגזו. אני שמח שוב שהנזקים הם קלים, אבל אנחנו נעשה הכל כדי שהסבל הזה יהיה קצר עד כמה שאפשר. לחיילים אני יכול רק להביע את התפעלותי
מן ההתלהבות, מן ההקרבה ומן הרצון להכריע במהירות המקסימלית. ואני מוכרח לומר שההישגים אשר השגנו עד היום הם מעל כל המשוער, וזהו עידוד רב, ואני בטוח שתוך זמן קצר נוכל לסיים את המלאכה בהצלחה.